העבודה הזו התחילה לפני 8 שנים, התחלנו ברצון לפתוח גן אחד, היה במשך שנה, שנתיים, שלא התגשם בסופו של דבר הצלחנו ניסים על ידי מכתבים שכתבנו לרבי, להשיג מקום בשביל לפתוח את הגן הראשון. לקבל רישיון במשרד החינוך. 3 שנים אחרי זה הצלחנו לפתוח גן נוסף שיהיה המשך של הגן הראשון בכדי שהילדים יוכלו אחר כך להגיע גם כן לבית ספר, שהיה חסר את השלב בין הגן הראשון של גיל 3-4 לבית ספר, היה חסר הגן חובה. לכאורה אנחנו חושבים גיל 2, גיל רך מאוד, מה אפשר לתת להם, אבל אפשר לתת להם המון. ראשית, אנחנו נותנים להם המון אהבה, ובאהבה אנחנו משיגים בעצם את הכל. רוב הילדים אף פעם לא היו בגנים, זאת אומרת שהסיפוק הוא גדול שאנחנו מתחילים בעצם מ-0. ישיבה סביב השולחנות, יצירה, ציור, הדבקה. הדבר העיקרי זה הקניית ערכים, גיל 2, אבל מתפללים איתם, אומרים איתם פסוקים, מלמדים אותם את החומר הנלמד שזה חגים. ההיענות היא נהדרת, הילדים קולטים מאוד יפה, אני יורדת איתם לרמה שלהם, נכנסת כמו שאומרים לראש שלהם, והכל מקסים, וזה נותן סיפוק עצום להורים, פשוט ההורים מגיעים והם בהלם. השפה היפה, היחס המקסים. הרבה מאוד הורים שמגיעים ואומרים שבזכות הילד הזה, הילד בן 2, אנחנו מתחזקים, וזה כיף לכולנו. הם היו באים כל כך עם אור בעיניים מהגן, אמא, למדנו זה... אני, בתור אמא, אני מודה, למדתי הרבה בזכותה. אז היא אמרה, אמא, את יודעת מה רבי אומר? שאנחנו כולנו יהלומים שלו. וככה בהתלהבות היו מספרים לי, היינו שולחים לנו דף קשר כל שבוע. ומה ילדים למדו, מה הם עשו, על מה דיברו, מה שיחקו, כתוב שם בדף קשר. ובזכות זה אני התחלתי לעשות איתם שיעורי בית. בזכות זה למדתי לאט תורה, למדתי לאט את כל הדברים החשובים, וכל כך התלהבתי. וכך זה היה 3 שנים. כל פעם הם באו וסיפרו והתלהבו, וראיתי אותם מאושרות, מחונכות. בזכות הילדות האלו שמתי כיסוי ראש פאה. איך מתאים לך להיות דתייה? איך אנחנו רוצים שיהיה לנו בית חם, בית דתי, ויהיו שם הרבה ילדים, ויהיה שם חום ואהבה, כמו בגן של לאה והדסה. ברוך השם, הברכה הגיעה אלינו, ובכל דבר ראינו ברכה. בכל דבר ראינו ברכה, והן בעניין של חינוך, שברוך השם הצלחנו להשיג גננות טובות שמשקיעות. הגננות אצלנו לא באות רק לקבל פרנסה, לגמור את היום שלהם וללכת הביתה. הן יודעות שבאות לשליחות, הן מרגישות שזה חלק, התפקיד שלהם בחיים, חלק חשוב. רואים את זה. לכן רואים את זה אצל הילדים. הילדים מקבלים וסופגים את זה וחיים עם זה. ההורים ששולחים את הילדים לגן גולדי חב"ד בחולון, הם יודעים שכאן הם יקבלו את המיטב מבחינה לימודית וחינוכית. זה בא לידי ביטוי בכל שעות היום בגן ובכל יום במשך השנה, מנטילת ידיים של הבוקר, ברכות, תפילה, לימוד על החגים.
ואנחנו עושים את זה פשוט חינוך על טהרת הקודש, כפי שאנחנו יודעים שהרבי רוצה שכל ילד יהודי בכל מקום בעולם יקבל חינוך כשר. וילד שמבקש מההורים שהוא רוצה לנסוע לירושלים לכותל כדי לבקש שמשיח יבוא והגאולה תגיע, אז אני מבינה בכל אופן שאנחנו עובדים בדרך הנכונה. פעם אחת הלכתי לשכנה שלי, היא גרה בקומה רביעית, אז עליתי אליה. סתם בשביל לשחק או להוריד איזה משחק. אז היא הציעה לי מים, היא ראתה אותי אומרת משהו, אז היא שאלה אותי מה את אומרת, אז אמרתי לה אני מברכת לפני שאני שותה. אז היא אומרת לי תלמדי אותי גם, אז לימדתי אותה. זה לא שהיא עכשיו עושה את זה כל הזמן, שהיא נהייתה דתייה, אבל לפעמים רוצה ככה לשנות משהו, אז היא מברכת, ולי זה עושה טוב. אין ספק שאותן משפחות, או רובם שמגיעות לגנים שהרב דניאל סטון הקים, ספק מאוד גבוה אם בכלל הם היו סופגים יהדות והיו מתקרבים. הרב דניאל פועל באמת במסירות נפש ועושה את ממש מעל המשוער כדי להגיע למטרה הזאת, ובסייעתא דשמיא יש התרחבות. המוסדות הלכו והתפתחו, הוקמו עוד מקומות, אבל כמו שהלכו והתרחבו, ככה ההוצאות הלכו וגדלו. יש קושי מאוד מאוד לקיים את המוסדות האלה, קושי יומיומי. המצב ממש קשה, כל אחד עושה כמיטב יכולתו, אני עושה כמיטב יכולתי, ואני מקווה בעזרת השם להמשיך ולעשות יותר. אבל ברוך השם הולכים ומתרבים ילדים ומתרבים גנים, לא ציפינו, אבל קרה כך וטוב שכך, ואני מקווה שגם אתם תעזרו.